הלכה בהלכות קריאה לאור הנר בשבת. יש איסור לקרוא לאור הנר בערב, בשבת, נר שהדליקו אותו בערב שבת, אסור לך לקרוא, ללמוד לאור אותו הנר. למה? אומרת, מה גזרה? שמה יתה את הנר. שמה יתה את הנר, האש, הלהבה, לא מספיק מהירה כמו שצריך, אז עלול להטות את הנר. היום למעשה, כיוון שאין לנו, לא משתמשים לתאורה, לא משתמשים נרות, משתמשים חשמל. אז כיוון שמשתמשים חשמל, אז אין איסור של שמה יתה את הנר בחשמל. לכן מותר ללמוד לאור החשמל. היו פוסקים שכתבו שאותה גזרה שהייתה פעם לגבי נרות, אסורה היום גם לגבי חשמל. היו ככה ידעת החזון איש, שכך הוא סבר שאסור ללמוד לאור חשמל גם כן. מה הוא היה עושה? היה מעמיד שומר, שיהיה מישהו על ידו, אחד מבני הבית, שיעמוד על ידו וישמור עליו, שישים לב שהוא לא מטה את הנר. עד כדי כך הוא החמיר, עד כדי כך הוא חשש. היו הרבה שתלמידים שלו של החזון איש, כמו רב קנייבסקי ועוד, שהם לא היו משתמשים חשמל בכלל בשבת, הם משתמשים לוקסים. וגם לא רק זה, גם היו כאלה שהיו לוקחים תאורה בשבת, היו משתמשים דווקא עם פלורוסנטים, שיש בית למנורה. כמו שנגד גשם, נגד מים, יש בית כזה, והיו קושרים לזה מנעול, עד כדי כך. והמנעול היה נמצא אצל אחד מבני הבית, והוא לא ידע, אבל הבית לא ידע איפה זה נמצא, כך שבמידה והוא ירצה לקום, להזיז שם את הפלורוסנט, לסדר אותו משהו, לא יהיו לו אמצעים, לא יהיו לו את האפשרות, כי הוא לא ידע איפה המפתח נמצא. עד כדי כך היו מקפידים. אבל דעת הרב עובדיה שאין לנו להחמיר בכל זה, כיוון שאין לנו לגזור גזרות מדעתנו, וכיוון שחשמל לא גזרו, גזרו רק בנרות, לכן מותר. וגם כשגזרו בנר, מה שאסרו לקרוא לזה, גזרת הרבנן, שאסרו לקרוא לאור הנר, שם יתה את הנר, זה לא משנה איפה הנר נמצא. גם אם הנר לא נמצא על השולחן, שאתה יכול בנקל להגיע אליו וללמוד לאורו, גם אם הנר נמצא, הגמרא אומרת אפילו גבוה 10 קומות. אתה רוצה ללמוד, למשל, תאורת רחוב, אלה שמקפידים לא להשתמש בחשמל בשבת, אז הם גם כן לא יוצאים להשתמש בתאורת רחוב. אסור להשתמש, ואם זה גבוה, הוא לא יכול לטפס להגיע עד שם, אף על פי כן, לא חילקו חכמים בדבר הזה. וגם לכן, אם זה סגור בתוך אקווריום, כן? גם כן אסור לך, לא משנה באיזה דרך שהיא, אם זה נר ממש אסור, אם זה חשמל, מותר. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.